אתם אנשים של אייפון? אולי אנדרואיד? אוהבים לעבוד עם טאבלט? או שעון חכם? אתם בטח מחוברים לפייסבוק, וואטסאפ, טוויטר, אינסטגרם, דרובוקס, ג'ימייל, יוטיוב, ווייז, מסנג'ר. מה שבטוח, עמוס בטירוף. רוצים להתנהל איך שבא לכם? מאיפה שנוח לכם? והכי חשוב, בתנאים שלכם? תכירו את איפט, אפליקציה שעובדת בשבילכם. היא מאפשרת לכם לעשות יותר עם השירותים והמוצרים שאתם אוהבים. איך? איפט דואגת שהאפליקציות והשירותים שלכם, בסמארטפון, בטאבלט, בשעון החכם או במחשב האישי, יתקשרו אחד עם השני גם אם הם פועלים על פלטפורמות שונות. איך זה עובד? איפט מחוברת למאות שירותים, מוצרים חכמים, אפליקציות ואתרים ומאפשרת תקשורת ביניהם. לפי התחזית ירד גשם מחר? איפט תסמס לסמארטפון שלכם לא לשכוח מטריה. עשיתם לייק לסרטון ביוטיוב? איפט תדאג לשלוח לכם קישור לסרטון במייל. חם בחוץ, איפט תדליק את המזגן בסלון על מנת שהבית יהיה קריר ונעים. מה צריך לעשות כדי שאיפט תעבוד גם בשבילכם? מורידים את אפליקציית איפט לסמארטפון ומגדירים את התנאים אם זה אז זה. לדוגמה, אם פספסתם שיחה בסמארטפון, אז איפט תשלח לכם הודעה למייל. אם החלפתם תמונת פרופיל בפייסבוק, אז איפט תדאג לעדכן אותה גם באינסטגרם ובטוויטר. אם יש לכם גם שעון חכם, תוכלו ליצור כפתור פעולה לכל תרחיש שתרצו. ומכאן, הכל יתבצע אוטומטית. שורה תחתונה, איפט זה הדבר. ואם אתם שואלים את עצמכם איך זה קשור לבזק, אז פשוט תיכנסו לבית חכם באתר בזק ותוכלו לגלות עולם חדש של שירותים.